היפה בנשים. זוהר חדש, שיר השירים, פסוק 504. היפה בנשים זוהי יוד, נקודה אחת בכל האותיות, ואין יופי לכל האותיות חוץ מהאות יוד. בנקודה זו מתקנות כל האותיות, והיא היופי של כולן. יופי, חוכמה, שאינה מתגלה אלא במלכות. ואין אות שתלך בלי הנקודה הזו. היא בכולן וכולן בה. כי אי אפשר לכתוב אות אם לא יתחיל אותה בנקודה. והיא יפה, והיופי שבכולן, כי ממקום סתום עליון באה, מהראש של כל המדרגות העליונות, כתר, ובה הוא הראש לכל המדרגות התחתונות של מטה. כי מלכות העליון היא כתר לתחתון. משום זה כתוב היפה בנשים, שהוא היופי שבכולן.